יש לנו שיעור בשלוש מערכות. במערכה הראשונה אנחנו נעמוד על המורכבות שבדמותו של שאול המלך. ברור לכולנו שבסיפור שלנו הערב, שאול בעין דור, ישנה נפילה גדולה, אך אני ארצה גם לעמוד על נקודות הגדלות נפש והאצילות שאנחנו רואים בשאול בסיפור הזה. במערכה השנייה נעמוד על שאלה מרתקת. בעלת האוב והכוח להעלות את המתים בחזרה לחיים כביכול, היו היה או לא היה? יש כזה דבר? אין כזה דבר. מחלוקת בפרשנות מרתקת. והמערכה השלישית שלנו הערב נעמוד על זיקות בין הסיפור שלנו לבין החוק המקראי בנושא בעלת האוב ששופך אור ממש לגמרי מאלף על כל הסיפור. ואם כן, בכדי לפתוח את הערב ובכדי ליישר קו, הייתי רוצה פשוט לעבור פעם אחת על הסיפור שלנו מההתחלה עד הסוף. מי שיש תנ"ך יכול לעיין בתנ"ך, מי שלא הביא תנ"ך, הרי שבפניכם על דף המקורות. שמואל א' פרק כ"ח פסוק ג', ושמואל מת ויספדו לו כל ישראל ויקברוהו ברמה ובעירו, ושאול הסיר האובות ואת הידונים מהארץ, ויקבצו פלישתים ויבואו ויחנו ושונם, ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע, וירא שאול את מחנה פלישתים וירא ויחרד ליבו מאוד, וישאל שאול בהשם, ולא ענהו השם, גם בחלומות, גם באורים, גם בנביאים. ויאמר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב, ואלכה אליה, ואדרשה בה. ויאמרו עבדיו אליו, הנה אשת בעלת אוב בעין דור. ויתחפש שאול, וילבש בגדים אחרים, וילך הוא ושני אנשים עמו, ויבוא אל האישה לילה, ויאמר, קסומי נא לי באוב, ועלי לי את אשר אומר אלייך. ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, אשר הכרית את האובות ואת הידונים מן הארץ. ולמה אתה מתנקש בנפשי? לעמיתני. וישב עלה שאול והשם לאמור, חי השם אם יקרך אבון בדבר הזה. ותאמר האישה, את מי עלה לך? ויאמר את שמואל העלי לי. ותרא האישה את שמואל ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? ויאמר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר האישה אל שאול, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. ויאמר לה, מה תאורו? ותאמר, איש זקן עולה, והוא עוטה מעיל. וידע שאול, כי שמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה, וישתחו. ויאמר שמואל לשאול, למה הרגזתני לעלות אותי? ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעלי, ולא ענה אני עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות. ויקרא לך להודיעני, מה אעשה? ויאמר שמואל, ולמה תשאלני? והשם שר מעליך. ויערך. ויעש השם לו כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידיך, ויתנח לרעך לדוד, כאשר לא שמעת בקול השם, ולא עשית אחרון אפו בעמלק, על כן הדבר הזה עשה לך השם היום הזה. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים, ומחר אתה ובניך עמי. גם את מחנה ישראל ייתן השם ביד פלישתים. וימהר שאול, ויפול מלוא קומתו ארצה, וירא מאוד מדברי שמואל, גם כוח לא היה בו, כי לא אכל לחם כל היום וכל הלילה. ותבוא האישה אל שאול, ותרא כי נבהל מאוד, ותאמר אליו, הנה שמעה שפחתך בקולך, ושים נפשי בכפי, ואשמע את דבריך אשר דיברת אליי.
ואתה שמענה גם אתה בכל שפחתך, ואשימה לפניך פת לחם, ואכול, והיא בך כוח, כי תלך בדרך. וימאן ויאמר לא אוכל, ויפרצו בו עבדיו, וגם האישה, וישמע לקולם, ויקום מהארץ, וישב אל המיטה. ולאישה עגל מרבק בבית, ותמהר ותזבחהו, ותיקח קמח, ותלש, ותופהו מצות. ותגש לפני שאול, ולפני עבדיו, ויוכלו, ויקומו, וילכו בלילה ההוא. מוריי ורבותיי, אני רוצה לעמוד על המורכבות שבדמותו של שאול. ובכדי אולי לאלף, לתת איזשהו מודל בפנינו, תחשבו מוריי ורבותיי על בן אדם שרובו ככולו בבית המדרש, בבית הכנסת, שם מקומו, שם הוא רואה את עצמו. אלא, מה לעשות? מה לעשות? תאוותיו מתגברות עליו. לא מסוגל לעמוד בפני התאוות. והוא מגיע לאיזשהו מקום אפל, ושם הוא מספק את צרכיו. עם המודל הזה, בואו ננסה עכשיו לראות מה קורה פה בתוך הפרק הזה. פסוק ג' ושמואל מת ויספדו לו כל ישראל ויקברו ברמה, ושאול הסיר האובות ואת הידונים מהארץ. שימו לב, עושה רושם שזה לא בדיוק פה, כן, עם מותו של שמואל, ששאול הסיר, כן, זה ה-past perfect, זה כנראה בעבר של עבר, אי שם בדרך, והכתוב לא ראה שזה כל כך נכון או, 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 או נחוץ לספר לנו, כן, מתי זה קרה בדיוק, אבל זה קרה כנראה בעבר. ולמה אם כן הוא מסופר כאן? אולי יבוא מישהו ויגיד, זה מפני שאנחנו צריכים להבין את מה שאומרת בעלת האוב, כן, בפסוק ת', כן? הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול אשר החוית את האבות ואת הידוני, אז גם אנחנו צריכים לדעת, כן, הנביא צריך לתאר לנו. ונגיד לכם שלדעתי יש סיבה אחרת. שהכתוב בפסוק ג' אומר לך מראש, ושאול הסיר האובות ואת הידונים מן הארץ. זה להגיד לך שבקטע הזה הוא דווקא בסדר. הוא באמת יראה את דבר השם, ועשה מעשה, והחריט את האובות ואת הידונים מן הארץ. הוא מזדהה עם המצווה, הוא מזדהה עם רצון השם. אלא מה? כפי מה שתיארתי מקודם, לעתים יש לך בן אדם, שבאמת באידאל רואה את עצמו מקיים תורה ומצוות. כלפי חוץ הוא רוצה להקרין דמות שיושב בבית המדרש ובבית הכנסת. אבל בסתר ליבו תאוותיו מתגברות עליו. וזה נראה לי מתאים להגיד פה, הנה, אז זה לא תאוותיו, כן, בעניין המיני, אבל יש אילוץ, פסוק ה', וירא שאול את מחנה פלישתים, וירא. ויחרד ליבו מאוד, הוא יודע שאין לו סיכוי. הוא יודע שאם הוא יוצא לשם, משם הוא לא יחזור. הוא ממש נואש. ומאחר והוא מבקש בפסוק ו', בהשם ולא ענה הוא השם, גם בחלומות, גם באורים וגם בנביאים, הוא ממש נואש. על כן, על אף שהוא יודע שאין לגשת לאוב ולידוני, הוא לא יכול להתגבר. הוא נכנע. וכן הוא פונה לאוב ולידוני. פסוק ח' ויתחפש שאול וילבש בגדים אחרים. מדוע שאול מתחפש? יש כאלה שאומרים, טקטית, זה היה נחרץ, זה היה נחוץ לעשות, משום שאחרת אולי היא לא תסכים לעשות לו. הוא רוצה כאילו לעבור ולהיות כאחד העם, שאולי ככה יהיה לו יותר סיכוי שיתענה לבקשתו. אני לא יכול לקבל את הטיעון הזה. שימו לב, אם זה כל העניין, שהוא חשב שבכך הסיכויים הם הכי טובים שיתסכים לבקשתו,
אזי אם כן, אנחנו לא מבינים מה שקורה בהמשך. כשהיא אומרת בפסוק ת' ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, אשר הכרית את האבות ואת הדיונים מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי לעמיתני? הוא היה צריך להגיד, סרפרייז, זה אני, אני שאול המלך, אין לך יום עליו. את חוששת משאול המלך? אני שאול המלך. הוא לא מסיר את המסווה. אז מדוע אם כן הוא התחפש מלך התחילה? אז תחשבו על אותו מודל שהעליתי מקודם. אדם שרואה את עצמו, רובו ככולו שייך לעולמו של בית כנסת ובית מדרש. מה לעשות? מה לעשות? יש לו תאוות, יש לו נפילות. והוא הולך למקום אפל בכדי לספק את צרכיו. כן? אז הוא רואה בעצמו כאילו יש שתי גרסאות שלו, שתי הוא כפל, תאום. יש את האדם כפי שהוא באמת רוצה להיות, החזות שלו כלפי חוץ, עם הכיפה, עם הציצית, עם הזקן. הוא לא נוטש את זה, הוא דווקא רוצה להיות את זה. זה לא מתוך, בעיטה, לא רוצה, כן? מה לי ולתורת השם? לא, הוא דווקא אוהב את תורת השם, מה לעשות? מה לעשות? יש לו נפילות, יש לו תאוות. כשהוא הולך למקום אחר, הוא עושה זאת בבושת פנים. הוא יודע שהוא לא צריך להיות שם. על כן, כששאול מתחפש, זה לא בכדי להעלות את הסיכויים שבעלת האוב תסכים, זה מפני שהוא לא סובל את זה שהוא בעצמו מגיע לשם. על כן הוא מתחפש, שהיא לא תכיר מי הוא בכלל. בואו נלך הלאה. פסוק ת' ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, אשר הכרית את האבות ואת הדיונים מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי להמיתני? כשאדם יוצא לאותו מקום אפל, בכדי לספק את האבותיו, הדבר האחרון שהוא רוצה, זה שיזכירו לו מי הוא באמת. וזה בעצם מה שקורה פה. היא כמובן לא יודעת שזה שאול, אבל הקריאה שלה מבחינה נפשית עבור שאול, כן? אתה ידעת את אשר עשה שאול! כשהוא שומע את השם שלו על שפתיה, זה לא פחות ולא יותר מאשר יש בגן עדן, אייקה. היא לא מבינה זאת, אבל הוא מבין זאת. זה בטח מהדהד באוזניו, אל תגידי את השם שאול. שאול הוא בחוץ, שאול הוא מלך ישראל, שאול הוא זה שקורט את הידונים, הוא מנסה ככל שרק יכול לקיים תורה מצוות, אבל להגיד בפניי, שאול, אוח, זה מה זה כואב. וישבע לה שאול בהשם לאמור, חי השם, אם יקרה חבון בדבר הזה. ואז בסוף, ותאמר האישה, פסוק י' ב' אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? הוא נתפס, כן? וזה לא משנה שאין לה כוח עליו, היא לא יכולה להניש אותו, אבל הוא צריך לסבול. את האלבון, את הבושה שהוא הביא על עצמו, שהוא נתפס באבונו. על כן אני רואה כאן כבר דברים גדולים, בתוך הנפילה הזאת. זה שהוא מתבייש, זה שהוא מתחפש, זה טוב. זה אומר שהוא יודע שהוא עושה משהו לא נכון. אבל אולי נקודת הגדלות היפה ביותר, זה מה שאנחנו רואים בהמשך. בסוף הסיפור. ומה שאני מביא כאן, זה דברים שלמדתי מתוך מאמר מאלף על הפרק הזה, של מורי, פרופסור אוריאל סימון. סוף הסיפור, לכאורה דן, הוא יאכל, הוא לא יאכל, יקום, לא יקום. מה זה באמת נותן לנו? בואו נראה את התגובה של שאול. פסוק חף. לאחר ש... נודע לו, הוא מתבשר, הוא מקבל את דברי הנביא. וימהר שאול ויפול מלוא קומתו ארצה, וירא מאוד מדברי שמואל, כי זה גזר דין מוות, והוא יודע זאת. גם כוח לא היה בו, כי לא אכל לחם כל היום וכל הלילה. שימו לב, יש פרשנים שאומרים שהוא היה בתענית. כן, כלומר, הוא ניגש לבעלת האוב, דבר שהוא אסור, אבל בכל זאת הוא בתענית. הוא מחפש כל דרך לרצות את הקדוש ברוך הוא.
אז הוא לא אכל. ותבוא ישאל שאול ותרק נבהל מאוד, ותאמר אליו, הנה שמעה שפחתה בקולך, ושים נפשי בכפי ואשמע את דבריך שדיברת אליי. והוא ממשיך, פסוק רב ג' ומען ויומר, לא אוכל, אני בתענית. עוד נקודה של גדלות. כבר נגזר עליו גזר הדין, אבל הוא אומר, נשפעתי, אם נשפעתי, אז נשפעתי. אבל אולי הדבר הכי גדול, זה שהוא שובר את הצום שלו, את התענית. למה אני אומר שזה דבר, דבר גדול? בוא נראה מה קורה. פסוק חפה, ותגש לפני שאול ולפני עבדיו, ויוכלו, ויקומו, וילכו בלילה ההוא. אדם אחר במקומו של שאול, ששומע במו אוזניו גזר דין מוות למחרת, אולי היה קם ובורח משם, איכשהו כמו יונה, אם תרצו. כששאול אוכל, זה לא מפני שהוא רעב, זה מפני שהוא יודע שיש לו משימה. המשימה שלו זה למלאות אחר דבר השם. ודבר השם בעניין הזה זה שהוא יופיע בראש החיל, בשדה הקרב, וימות. והוא מתייצב. זה גדלות. בתוך הנפילה זו גדלות. זה הטרגדיה של שאול. הוא לא כולו רע, הוא באמת רואה את עצמו, רובו ככולו בתוך בית הכנסת ובית המדרש. אדם חלש, מה לעשות? וגם אדם חלש, כן? יכול להתעשת. ואם הוא מתעשת, כשהוא יודע שזה לא יעזור לו מאומה, זו לדעתי גדלות נפש. זו לדעתי גדלות נפש. בואו נעזור למחזור השני. המחלוקת, או השאלה המרתקת, האם באמת יש כוח בבעלת האוב? האם באמת קם שמואל מן המתים? מה שיש לנו כאן היא מחלוקת רבת פנים, הרבה דעות בעניין הזה, אבל זה סוג מחלוקת שאני מאוד מאוד אוהב ללמד את הסטודנטים שלי. משום שמה שנראה כאן היא דוגמה קלאסית לדילמה פרשנית. האם אני נצמד למילים כפשוטם כמה שאפשר? או האם אני מבקר בכף את הצד הרעיוני האידיאולוגי? כי יש לעתים ושני הצדדים האלה עומדים בסתירה מסוימת. שימו לב, אומנם יש דעה אחת שאומרת, כן, זה מה שקרה, זה מה שכתוב, כן? ותרא האישה את שמואל, היא ראתה את שמואל. ושמואל עצמו אומר, ויאמר שמואל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? ואם צריך ראיה נוספת שהכל באמת קרה, והוא עלה מעולם המתים, הרי שהנביא חוזה מה הולך להיות למחרת. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים, פסוק יוטט, ומחר אתה ובניך עמי, וזה באמת קרה. על כן, מי שבוחר להצמד לפסוקים, מגיע למסקנה שהיו, היה. אלא שזה בא במחיר מאוד גדול. זה בא במחיר שאידיאולוגית, רעיונית, תיאולוגית, זה מביא אותנו למסקנה שיש אמת בבעלת האוב. כלומר, מילא עם עבודה זרה ופסלים, כן, אוזניים להם ולא ישמעון, כן, עיניים להם ולא יראון. חלק מהסיבה שהתורה אוסרת את הדברים האלה, זה מביא שהם תפילים, מביא שהם הם ממשות. פה בעצם, אם נצמדים לפשוטו של מקרא, אז זה מביא אותנו למקום קצת לא נוח, שיש בדעה המופסדת הזאת, אולי לא כל כך משהו מופסד, אולי יש בו אמת, וזה מאוד קשה. מה גם שלא ראינו את זה בעוד מקום אחר, כן? במקרא כולו, האם באמת יכול להיות שקיים כזה דבר? ועל כן יש כמה סיעות של מפרשים שמחפשים דרך אחרת. הצד השני של הסקאלה, אם אמרנו כבר דעה אחת, כן, בדיוק מה שכתוב, כך היה.
זה להגיד לא, ללכת לבקר עם כף את הצד התיאולוגי. מה פתאום? זה שטות והבל. הבל וריק. זה כמו כל סוגי המחשפה והעבודה זרה, הכל ביחד, הכל הבל וריק, וגם פה. לא היה ולא נברא. זה מאוד יפה וטהור, אידיאולוגית, תיאולוגית. יש רק בעיה אחת. יש טקסט. אז איך מסבירים פה? מה זה ותר האישה את שמואל? מה זה, למה הרגזתני ללות אותי? מה זה הנבואה הזאת? אז הפרשנים האלה סבורים שמה שיש פה זה איזושהי אחיזת עיניים. אם תרצו כמו פתאום, כן? היא זורקת את הכל כאילו שזה שמואל, משהו כזה שעושה חזות בפני שאול שהדברים הם עתיים, כן? אז היא לא ראתה את שמואל, היא כאילו העמידה פנים כאילו היא ראתה את שמואל. ושמואל לא דיבר, אז איך זה ששמואל אומר דברים, כן? וזה בדיוק תואם את מה שהיינו מצפים משמואל. שימו לב לדברים שנאמרים פה, לא צריך להיות נביא לומר אותם, כן? לדעת שדוד כבר יהיה היורש של שאול, היו רבים בישראל שהיו ספורים זאת. אז אולי היא אמרה על דעת עצמה, זה שמחר הוא הולך למות, לא דורש נביא, גם שאול יודע זאת. אז כאילו היא ממש שיחקה את זה טוב. היא מקבלת פסלון, כן? שחקנית השנה, אם תרצו, לפי הגישה הזאת. הבעיה היא שאין, היינו מצפים, מאחר ויש כאן דעה מופסדת, כן? מבחינה תיאולוגית. היינו מצפים מהכתוב שהוא יגיד ולו באיזה רמז קטן לאותת לנו שזה באמת מה שקורה. אבל כל הסימנים פה הם לא בדיוק ככה. ותר האישה את שמואל, בדרך כלל דברים, כן? שחור ובלבן. וכן הדעה הזאת היא טהורה, דתית, תיאולוגית, קשה, טקסטואלית. לרמב״ם יש וריאציה של השיטה הזאת. אמרתי מקודם סוג של אחיזת עיניים או פתאום. תקשיבו לדברי הרמב״ם, כשמביא אותם אברבנאל. זה ממש מדהים. אומר אברבנאל, הוא מביא את הרמב״ם פה, וכך הוא מצטט את דברי הרמב״ם. הרמב״ם, זה לא בדף. הרמב״ם כידוע, כן? לא סובל שום דבר שמתקרב לעבודה זרה, והוא רציונליסט מאוד מאוד גדול, כן? לכן זה בכלל לא מתאים לו להגיד שאנשים קמים מהעולם התחתון ומדברים וכו'. אז כך הוא מסביר מה שקרה שם. לדעת הרמב״ם, מעשה האוב הוא בהקשת זרועותיו ואוחז שרבית של הדס בידו. ומניפו, והוא מדבר בלט, בלט, בדברים ידועים אצלם, אחר שיקטיר כתורת ידועה אצלם, עד שישמע השואל כאילו אדם מדבר עמו ומשיבו על מה שהוא שואל בדברים כאלו. נו, מה זה? היפנוזה, זה ממש, הוא מתאר היפנוזה. זה כל כך יפה, כי אז זה מסביר מדוע זה ממש, ואם זה נראה כל כך אמיתי, זה נראה בטקסט שזה ממש קרה לאדם שהוא תחת היפנוזה, אז זה המציאות שלו. הוא ממש מאמין שהוא בתוך מה שקורה שם, כן? אבל שוב, זה יפה רעיונית, כן? כי זה אומר שלא היה פה כלום, אבל עדיין לא מצינו רמז לזה בתוך הפסוקים. דעה שלישית או רביעית היא באמצע, שמצד אחד מנסה להיחלץ מלהגיד שקיים ממשות בעניין האוב, אבל מצד שני גם מנסה להסתדר עם הטקסט. והדעה הזאת סוברת, לא היה פה ממשות מבחינת האוב, אבל כן היה פה דברים מצד הנביא. איך? מפני שהיא לא העלתה אותו. שימו לב, זה מאוד יפה. פסוק י' א', ותאמר האישה, את מי יעלה לך? ויאמר, את שמואל העלי לי.
מיד פסוק ב', ותרא האישה את שמואל. שימו לב למה שחסר פה. היינו מצפים, ותעל האישה את שמואל. כן? שאול מבקש, ופתאום ותרא האישה את שמואל. אז יש כאן מפרשים שאומרים, היא לא עשתה כלום, אלא הקדוש ברוך הוא. כן? דאג לכך שיהיה איזשהו חיזיון או חזון מהנביא שמואל. ובכך אולי אני נהנה משני העולמות. אין ממש באוב, וגם אני יכול להבין למה באמת היא ראתה את שמואל, ושאול ראה את שמואל, ושמואל דיבר ודיבר אמת, מה הולך להיות למוחרת. עכשיו, העליתי כאן מגוון של דעות, ואינני בא כאן להכריע ביניהם, אבל אני רוצה להעיר הערה אחת על הדעות השונות. אני לא הבאתי כל אחד בשמם, חוץ מהרמב״ם, אבל כשרואים את מלוא הקשת כאן של הדעות, ומי אומר מה, יוצא מגמה מרתקת. אלה שסוברים שהיו היה, באוב יש ממש, אפשר לעלות שדים מהעולם התחתון. הפרשנים בימי הביניים שסברו כך הם הרד"ק ואברבנאל. במילים אחרות, פרשנים מארצות הנוצרות. ואילו אלה שממש בצד השני של הסקאלה, שלא היה בכלל וזה היה אולי פתאום או משהו כזה, אחיזת עיניים, אבל אין בזה שום כלום, וגם הקדוש ברוך הוא לא יסכים, כן, כששמים אותו בפינה, לעלות, לא, אף אחד לא יכול להכריח את הקדוש ברוך הוא, לא היה פה כלום, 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 כלום. שאמרנו שזה מאוד מאוד טהור מבחינה תיאולוגית, זה רב חפני גאון, והקראים. דהיינו, פרשנים שחיים בארצות האסלאם. לא בכדי. בנוצרות הדבר הזה פורח, שדים וקולות, כן, ולעלות מהמתים בכל מקום. ואילו באסלאם יש רתיעה מאוד מאוד גדולה מהנושא הזה. וייתכן מאוד שהפרשנים ניזונים מהתרבות בהם הם חיים. זה מגיע לידי ביטוי, מורי ורבותיי, בהמון דברים, רק אתן דוגמה, אני בטוח שחלק מכם ראיתם את מה שאני הולך להגיד בעצמכם. מי שמטייל בפולין, ואני מניח שיש כמה וכמה אנשים שטיילו בפולין, ומגיעים לשם לבתי הכנסת, כן? בתי הכנסת מצוירים, המון ציורים, ציורים בכל מקום, כן? פרצופים לא רואים בדרך כלל, אבל המון ציורים של בעלי חיים, אנשים. ואילו בתי כנסת בארצות המזרח, כן? בארצות האסלאם, דבר כזה לא יראה, וזה משקף קצת ממה שקולה בעולם מסביב. כולנו יודעים, כן? באירופה, הכנסיות, ויטראז', ציורים, רווח בכל מקום. ואילו במסגדים אין ציורים כלל. אני אתן עוד דוגמה מתוך פרשנות המקרא. איפה שאנחנו רואים ממש אותה דילמה פרשנית. האם להיצמד לכתובים, אבל אולי במחיר רעיוני, תיאולוגי, או ללכת על התואר התיאולוגי וקצת אילוצים עם הכתובים. וגם במקרה שאני אביא לכם, זה מסתבר שגם השפעות של העולם החיצוני. אני מתכוון לסיפור בת יפתח. מה קרה שם בבת יפתח? בואו, מי שיש תנ"ך, נוכל לפתוח כמה דקות ולעיין שם ולראות מה שיש. סיפור בת יפתח. שופטים. סוף פרק י' א'. פסוך חפתת, שופטים פרק י' א', פסוך חפתת, ותהי על יפתח רוח השם, ויבור את הגלעד ואת מנשה, ויבור את מצפה גלעד, ומצפה גלעד עבר בני המון,
וידר יפתח נדל השם ויאמר, אם נתון תיתן את בני עמון בידי, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי בשובי ושלום מבני עמון, והיה להשם ולטיו לעולה. ויבוא יפתח את בני עמון, אל בני עמון ילחם בם, ויתנם השם בידו, ויקם הערורה וכו'. פסוק למד דלת, ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, והנה ביתו יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות, ורק היא יחידה, אין לו ממנו בן ובת. והיא חיראותו אותה, ויקרא את בגדיו, ויאמר, אהה, ביתי אחרי יחרתני, ואת היית באוכרי, ואנוכי פציתי פי על השם, ולא אוכל לשוב. ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל השם, עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך השם נקמות מאויביך מבני עמון. ותאמר לוי, יעשה לי הדבר הזה, הרפה ממני, שניים חודשים ואלך וירדתי אל הערים, ואבכה על בתולי, אנוכי וראיותי. ויאמר לכי, וישלח אותה שני חודשים, ותלכי וראיותיה, ותפק על בתוליה על הערים, והיא מקץ שניים חודשים, ותשוב לביה, ויעש לה את נדרו אשר נדר. והיא לא ידעה איש, ותהי חוק בישראל. מי קדמה עדינה? מאז תקופת השופטים. ועד המאה ה-13 הייתה דעה אחת. תמימות דעים בכל קשת הדעות. יהודיות, נוצריות. כאחד, מה היה פה? הוא הקריב אותה. הקריב אותה לקורבן. זה בוודאי מסתדר עם המילים, עם הטקסט. הבעיה היא רעיונית. הבעיה היא לא רק כיצד עולה על הדעת שיפתח יעשה כזה דבר. מילא. הבעיה היא, אם כך הוא עשה, איפה הביקורת עליו? בתוך הכתובים. יכול להיות שאדם בישראל עשה כזה דבר וזה עובר על סדר היום? על כן, אנחנו, אתם רואים, אנחנו פה שוב, באותו פלונטר, כן? בין הסדין והפטיש, כן? האם ללכת לפי הפשט של הכתובים, או לפי הרעיון התיאולוגי הטהור? אני אמרתי שהייתה תמימות דעים כיצד להבין את הסיפור הזה של בת יפתח ומה הוא עשה, ומה היה תוכן הנדר עד המאה ה-13. ופתאום, במאה ה-13, אצל פרשנים שחיו בארצות הנוצרות, הרד"ק ואביו ואברבנאל ואחרים, פתאום אנחנו שומעים הצעה אחרת. לא הקריב אותה לקורבן, חלילה, לא יעלה על הדעת. אז מה היה פה? הוא הקדיש אותה להיות נזירה. כך הם מתארים. כך הם מתארים. והם מתארים כיצד הוא בנה לחדר, לא סתם נזירה. אולי אנחנו מכירים היום שנזירות חיות באיזושהי קהילה של נזירות. רוב הנזירות היום הם ככה. אבל במאה ה-13, דעו לכם, היו נזירות סופר נזירות. דהיינו שחיו בהתבודדות מלאה. וגם הרד"ק וגם אברבנאל מתארים ממש עד פרטים קטנים, דברים שאנחנו יודעים היסטורית, שהיו נכונים לגבי נזירות באותן ארצות, באותה מאה. אבל היתרון הוא שהם יוצאים, לפחות רעיונית, כן, עם משהו שהוא קצת פחות זוועתי, כן, מאשר להקריב את הבת. וזה גם מביא, זה גם מסביר מדוע אין כל כך ביקורת פה, כן? נו, שמואל היה סוג של נזיר, אז בת יפתח הייתה סוג של נזירה. אז הנה בפניכם ראינו כמה וכמה דוגמאות, כן? שלפעמים אנחנו צריכים לבחור או לצמד לפשט הכתוב במחיר של תוהר רעיוני דתי, או ההפך, ואז לתרץ את הפסוקים, ולפעמים הגישות השונות, כן? של הפרשנים מושפע מהתרבות הכללית שבתוכה הם נמצאים. אני רוצה כעת, מורה ורבותיי, עמדנו פה קצת על נפשו של שאול, צדדים לדעתי גדולים, זה שהוא יוצא בסוף לשדה הקרב, זה שהוא התבייש מאבונו והתחפש. עמדנו כאן על מחלוקת פרשנית מרתקת לדעתי. עכשיו אני רוצה לעבור למערכה השלישית.
והיא הזיקה בין הסיפור שלנו וחוקי התורה שבעניין. הרי שכולנו מבינים שללכת לאוב ולידוני הוא דבר שהתורה אוסרת עליה. זה ידענו כולנו. היא אפילו אוסרת על הדבר הזה בשלושה מקומות שונים. יש מעט מצוות שהתורה חוזרת עליהן שלוש פעמים. יש לנו בויקרא פרק י' ת', ואחר כך עוד פעם בפרק ח', ובדברים י' ח'. עכשיו, אני מבקש, יש לכם בדף שבפניכם, בואו נתחיל לעיין, נשים הצידה כרגע את הסיפור של שאול בעין דור. אני רוצה רק לעיין ולהבין כמה נימוקים בתוך האיסור על אוב וידוני, כפי שזה משתקף בויקרא י"ט. שימו לב, הבאתי כאן בדף, ויקרא פרק י"ט, פסוקים למד א' ולמד ב'. אני רוצה לעמוד כאן על הצד הרעיוני, רעיוני וספרותי, של האיסורים שיש כאן. וכך כתוב, אל תפנו אל האובות ואל הידעונים, אל תבקשו לטמאה והם, אני השם אלוקיכם. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך, אני השם. כמו בהמון פרשיות שבתורה, לא מיד ברור לנו מה הפשר סמיכות הפרשיות שיש כאן בין שני הפסוקים האלה. מה הזיקה בין האיסור של לפנות אל האבות ואל הידונים בפסוק למד א', והפסוק הבא, פסוק למד ב', והדרת פני זקן, ויראתם אלוהיך, אני השם. מה שכן נוכל לומר, ומה שאני מבקש, זה לשים לב ללשון פנה. פי נון, או השורש פי נון יוד, פנה, לפנות, בשני הפסוקים האלה. אל תפנו אל האובות ואל הידונים, אלא לאן צריך כן לפנות? מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן. מה שיש כאן זה ניגוד. מצד אחד יש את האוב ואת הידוני, הזוהר, המבטיח, אולי יש עמים מסביב שפונים לדבר הזה, יש בו כוחות, הוא יכול להגיד לך את העתיד, הוא יכול להגיד לך מה רצון האל, נראה המון כוח. אל תפנה לדבר הזה שאתה סבור שיש בו המון כוח. לאן תפנה? תפנה לזה שאין לו כוח כלל, לזקן, לסיבה. תפנה אליו. תן לו תשומת לב. במילים אחרות, אוקיי. שימו לב, לפני שאנחנו חוזרים לסיפור שלנו, יש לי את העניין של אובות וידונים, לבקש אותם, מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ואז ויראת מאלוהיך אני השם. בואו נחזור עכשיו לסיפור שלנו, ונראה כיצד כל המפגש שבין המלך שאול ובעלת האוב הוא ממש לפי הסדר של הפסוקים האלה מויקרא. הווי אומר, אומר שאול בפסוק זין, בקשו לי אשת בעלת האוב, כן? והתורה אמרה שם, כן? אל תבקשו. מה קורה הלאה? הוא מבקש את האוב, כן? היא מעלה או לא מעלה את שמואל, ואז מה קורה? ותרא, פסוק י' ב', ותרא האישה את שמואל, ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה אל שאול, לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? עכשיו, מה קורה כאן? היא עוברת על עבירה, הוא עובר על עבירה, יש סימן, כן?
איך שלא נפרש כל פרשן לפי שיטתו הוא, שהקדוש ברוך הוא מתגלה כאן באופן זה או אחר, ומביא בפניהם את שמואל? מה אומר לה שאול? ויאמר לה המלך, אל תראי, אל תראי. מה אמרה התורה? כן? אל תפנה לאוב, אלא ויראת מאלוהיך, אני השם. כלומר, שאול עושה הפך פעם אחר פעם. פונה לאוב, לא צריך לפנות את האוב. מבקש את האוב, לא צריך לבקש את האוב. איפה שכתוב ויראת מאלוהיך, הוא לא ירא. וגם את, בעלת האוב, גם את לא צריכה לא לראות, כן? אל תראי. בוא נלך הלאה. מה היא אומרת? המשך פסוק, ויאמר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר אישה אל שאול, או, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ, כן? ויראת מאלוהיך, אני, סליחה, כבוד מלכותו, אני ירא, אני יראה, כן? אולי אתה לא ירא, אני ירא. לא זאת בלבד. ויאמר לה, מה אתה אורו? ותאמר, איש זקן עולה. נו, מה אמרה התורה? והדרת פני זקן. והזקן הזה הוא כמובן שמואל. איך יש להדיר, איך יש לתת הדר לזקן? מה עושים לפי אותו פסוק? איך מקיימים והדרת פני זקן? מפני שיבה? תקום. תקום. מה עושה שאול? נופל. פעם אחר פעם, ההפך, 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 ממה שכתוב בויקרא. אז שימו לב, קרה פה כמה דברים. קודם כל, אנחנו מבינים עוד ועוד פנים, כן? איך ששאול עושה ההפך ממה שהוא צריך לעשות. אבל זה מדהים אותי כיצד המפגש בין שאול שפונה לאוב ובעלת האוב, כל המפגש בנוי לפי הציר של הדינים, החוקים. שיש שם בויקרא. במילים אחרות, חוקי התורה שם בויקרא אינם משרתים רק להנחות מה מותר ומה אסור, אלא בידיו של מחבר ספר שמואל, הם הופכים להיות, הייתי אומר, מטבע, מתכון, לאיזשהו משהו אלוקי. ואם התורה סידרה את הנימים הללו, כן, את העקרונות הללו בסדר מסוים, שלכאורה אין בהם קשר, כן, בין לפנות אל האוב והדרת פני זקן, אזי עבורי כמחבר ספר שמואל, אני לוקח את התבנית הזאת ואני בונה את העלילה בהתאם. וזה דבר מאוד יפה. מה שעוד יותר יפה זה כפי שאמרתי, האיסור על אוב וידוני מופיע לא רק פה, אלא הוא גם מופיע בדברים, פרק י"ח. אז בואו נעשה בדיוק, נפעל לפי אותה שיטה. שמים הצידה בינתיים את הסיפור של שאול בן דור, ונתמקד אך ורק בדינים שמופיעים לנו שם בדברים, פרק י"ח. וכך אנחנו שם למדים. כי אתה בא אל הארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם כסמים, מעונן ומנחש ומחשף, וחובר חבר ושואל אוב וידוני, ודורש אל המתים. כי תועבת השם כל עושה אלה. ובגלל התועבות האלה, השם אלוקיך מוריש אותם מפניך. במקום לפנות אל כל הדברים הנפסדים האלה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך. נביא מקרבך, מאחיך, כמוני יקים לך השם אלוקיך. אליו תשמעון. ככל אשר שאלת מאם השם אלוקיך בחורב, ביום הקהל לימור, לא אוסף לשמוע את כל השם אלוקיי, ואת האש הגדולה הזאת לא אראה עוד ולא אמות.
ויאמר השם אליי, היטיבו אשר דיברו, נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר עצבנו. והיה האיש אשר לא ישמע אל דבריי אשר ידבר בשמי, כן, ביד הנביא, אנוכי אדרוש מאמו. אך הנביא אשר יצעיד ודבר דבר בשמי את אשר לא ציוויתי לדבר, ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא ההוא. וכי תאמר בלבביך, איכן נדע את הדבר אשר לא דיברו השם? אז הכתוב אומר, אשר ידבר הנביא בשם השם, ולא יהיה הדבר ולא יבוא, הוא הדבר אשר לא דיברו השם. בזדון דיברו הנביא, לא תגור ממנו. כלומר, תוכלו לדעת מה זה נביא אמת, כן? לא על ידי איזה הוקוס פוקוס, אלא הנביא יגיד לך תחזית מדויקת, והיא אכן מתקיימת. עכשיו שימו לב, יש כאן ניגוד בין האוב והנביא האמת. לנביא האמת יש לו שתי סגולות, שתי סגולות. א', יש לו את דבר השם, הוא ורק הוא יכול לתת לך הנחיה אמיתית. וב', לנביא יש לו את הסגולה, כן, לחזות את העתיד. כנראה שאנשים היו פונים לאוב לשני הדברים האלה, הם שני דברים שונים. לדעת מה יהיה בעתיד, כן, גם היום, כן, בודקים התה עלי תה, כן, או כף היד, כן, זו שקוראת את כף היד, היא אומרת לך מה הולך להיות, או כך היא טוענת, אבל היא אומרת מה הולך להיות, ולא תמיד אומרת מה לעשות, כן? רצית לדעת העתיד? הנה, זה העתיד. אז כנראה שפנו אל האוב במקרים מסוימים לדעת את העתיד, ולעיתים פנו אל האוב לדעת מה לעשות, מה מלמעלה, מה הם רוצים ממני. שאול לא ברור כשהוא פונה, כן, אל האוב, לשם מה הוא פועל, לשם מה הוא פונה. לדעת מה יהיה? אולי. לדעת מה לעשות? ייתכן אולי יותר. אבל שימו לב, בדיוק באותה מידה שהדינים שבספר ויקרא, אודות האוב הידוני ומפני שיבה תקום, והדרת פני זקן ויראת אלוהיך, זה הפך להיות התבנית של סיפור המפגש בין שאול לבעלת האוב. נראה בדיוק אותו דבר עכשיו, שהדינים שבספר דברים אודות בעלת האוב, אודות האוב והנביא, הם התבנית לחלקו השני של הסיפור שלנו היום. דהיינו, כאן לא המפגש בין שאול ובעלת האוב, אלא המפגש בין שאול לנביא. ובוא נראה, בוא נחזור לשמואל א' פרק כ"ח. שאול פנה אל האוב. ומה הוא מקבל? הנביא. מה אומר הנביא? פסוק תדבב. ויאמר שמואל לשאול, למה הרגזתני לדעת אותי? ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי. ושימו לב כאן כמה פעמים שאול מדבר בגוף ראשון, הוא שקוע בתוך הצרה שלו. צר לי מאוד, פלישתים נלחמים בי, אלוהים שר מעליי, ולא ענה אני עוד. גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ואקרא לך להודיעני, מה אעשה? ויאמר שמואל, ולמה תשאלני, והשם שר מעליך, והיא ארך. למה? הנביא מסביר. ויעש השם לו כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידיך, ויתנה לרעך לדוד, כאשר לא שמעת בקול השם, ולא עשית אחרון אפו בעמלק, על כן הדבר הזה עשה לך השם היום הזה. זה בדיוק מה שהיה כתוב שם בדברים. השם אמר, והאיש, בפסוק יוטט שם בדברים, והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי, אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מאמו. אבל הנביא אצלנו בפרק כ"ח, הוא לא סיים את דברו. כן, אתה נענש, נכון, השם שר מעליך. אבל הוא מוסיף עוד דבר אחד. פסוק יוטט,
ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים, ומחר אתה ובניך עמי גם את מחנה ישראל ייתן השם ביד פלישתים. הווי אומר, במה מסתיים הנביא את דברו? עם תחזית, חזון, מה הולך להיות מחר? תבדוק אותי. גם אתה, גם בניך, גם ישראל. זה דבר שאפשר למדוד, זה לא רק שתהיה תבוסה. זה מאוד מאוד מדויק. וזה בדיוק, כן, הדרך שהתורה אומרת שנוכל לדעת מה זה נביא. פסוק י' ב' שם, אשר ידבר הנביא בשם השם, ולא יהיה הדבר ולא יבוא, הוא הדבר אשר לא דיברו השם. בזדון דיברו הנביא, לא תגור ממנו. ושימו לב, מורי ורבותיי, יש לנו, במיוחד בנביאים ראשונים, לא מעט נביאים, יש מעט מאוד מקומות בנביאים ראשונים, והייתי אומר גם אפילו בנביאים האחרונים, שנביא נותן תחזית ממש מדויקת, כן, לטווח הקרוב. לא כל כך הרבה מקרים כאלה. ולכן זה ממש נדיר. ולכן נראה שזה בכוונה כאן, שמחבר ספר שמואל רוצה להראות לך, מה שאני מתאר לך פה, בין שאול ושמואל, הוא בנוי על פי התבנית של הדינים שיש לנו בדברים י"ח. במקום לפנות לאוב, יש לפנות לנביא. במקום לחפש את העתיד אצל האוב, או הנחיות אצל האוב, צריך לפנות לנביא. ומי שלא מחשיב לנביא, חוטף. וכך יהיה גם אצל שאול. ואם כן, יש לנו גם פעם נוספת שתבנית, כן? שלכאורה היא רק חוקים, כן? הופכת להיות בסיס לסיפור המקראי. יש לי מאמר שיצא ממש עכשיו בנושא הזה, איך מקבצים של דינים הופכים להיות תבנית של סיפור מקראי כולו. נותנו לנו כמה דקות, אולי רק לסבר את האוזן. בואו נפנה כולנו, הנה אנחנו לפני חג השבועות. לפני חג השבועות. בואו נפתח כולנו לדברים כ"ד. אתן לכם את היהלום שבכתר בנושא הזה. דברים כ"ד, פרשת כי תצא. מקבץ ארוך מאוד של מצוות, שלא אחת קשה מאוד להבין מה הקשר, מה הזיקה בין מצווה למצווה. פסוק, נקרא פרק כ"ד, דברים כ"ד, פסוק ט"ז. לא יומתות אבות הבנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. תחשבו על מגילת רות. איך זה נפתח, כן? אלימלך לוקח את משפחתו למואב, והוא מת. וייסו להם נשים מואביות, ואז גם הם מתים. כל אחד, כן, בחטאו יומת. עכשיו, כשאדם מת, כן, מה זה מותיר? אלמנה, כן? בוא נלך הלאה. לא תתה משפט גר יתום, ולא תחבור בגד אלמנה. וזכרת כי עבד היית במצרים, ויפתחה השם אלוקיך משם, הכן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. מגילת רות. מי אלמנה? מי עוד אלמנה? רות, כן? ואם תחשבו על זה, רות היא גם אלמנה, גם גר, ואולי, כן, מאחר ונעמי אומרת, כן, אישה בית אמה, ורות נוטשת את אמה ואת אביה, יפה, גם אולי בגדר יתומה, כן? ומגיעים לבית לחם, ונעמי שופכת את ליבה לפני אנשי בית לחם, איך הם מקבלים אותה? לא יודע. בוודאי לא חיבוק גדול, הם לא רוקדים את ההורה, כן? ושבו בנים לגבולם. לא ברור, לא ברור. רק בסוף מקבלים אותה, כן? כלומר, הציבור בבית לחם עובר על הלב הזה. בואו נלך הלאה, כן? כי תקצור כצירך בשדך ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו לגר ליתום ולאמנה יהיה, למען יברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך. בועז מגיע לשדה, כן, בבית לחם, והוא אומר לקוצרים, השם עמכם. ומה הם אומרים לו? יברכך השם, כי הרי הוא הולך לקיים את המצווה, כן, של גר יתום ואלמנה, ומה שהוא עושה עבור רות, כן, עבור נעמי. יפה, כן. כן, מה עוד יש לנו פה? כי תחבוט זיתך
לא תפאר אחריך, תחבוט. תחבוט, מגילת רות, ותחבוט את אשר ליקטע, כן? את, את השיבולים, יפה, יפה, כן, כן, יפה. מה אומר בועז אחרי האוכל? כן? לא תקלמו בה, לא תיגרו בה, נכון? מה המצווה הבאה? כן? 40 יקנו לא יוסיף. על אלה מכה רבה ונקלע אחיך לעיניך, כן? ואז בסוף המצווה הבאה הגדולה ייבום. וזה מה שקורה בגורן, כן? ובפרק ד'. כלומר, אנחנו רואים שמגינת רות ממש בנויה, כן? בנוי לתלפיות על מערך המצוות האלה שבספר דברים. לסיכום, מורי ורבותיי, ראינו הערב כאן סיפור לדעתי מרתק וטרגי. הוא טרגי דווקא מפני ששאול, אני חושב, יש לו צדדים טובים. לו לא היה בו צדדים טובים, אז זה היה פשוט יותר. אבל זה ממש לי כואב, כן? אדם שמתבייש מחטאו, אדם שבסופו של דבר קם לרגליו ומציית לצו האלוקי, ויוצא להילחם בעמלק גם כשהוא יודע שהוא הולך למות. ואולי גם נוסיף לזה, שנייה, את בעלת האוב, כן? כשהיא עוזרת לו, כן? גם היא ידעה שהוא הולך למות, אבל גם היא הבינה שצריך לעזור למלך לקיים את דבר השם. גם היא עושה איזשהו תיקון. ראינו מחלוקת מרתקת בין המפרשים על הציר בין התיאולוגיה והטקסט ואולי עם השפעות מסביב, וראינו כיצד בצורה נפלאה התורה או הנביא לעתים יכול לקחת מקבץ של דינים, שלכאורה זה מעין שולחן ערוך, פשוט להגיד לנו מה לעשות, אבל לא, זה הופך להיות מתכון, כן? דפוס, כן? שהופך להיות תבנית לסיפור הנבואי. עד כאן. אני אקח כמה שאלות, אתם רוצים? כן? אוקיי. כן. אבל אני לא שומע. כן, ניקח שאלות שתיים או שלוש וזהו, כן. כן. מסכים? כן, זה רק מעיד, הוא לא רץ לשם, הוא נאלץ. כן, מסכים? כן. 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 וואו, נכון, יפה, הערה ממש יפה. כן. כן. כן, מסכים. כן. כן. וואו, נכון. כן. מסכים. כן, כן, מסכים. אני מבין שהציבור רוצה לצאת, אז אם יש עוד שאלות, הערות, אני פה לרשותכם עד סוף הערב. אפשר לגשת אליי. תודה רבה לכם וערב טוב.